שלום, הסרטון הבא יהיה בנושא של סביבה של נקודה. בוא נראה את התרגיל. הוכח כי אם הנקודה x0 אינה שייכת לקטע הסגור AB, אז קיימת אפסילון סביבה של הנקודה x0 אשר לא מכילה שום נקודה מן הקטע AB. טוב, בוא נראה את המצב שלנו. יש לנו קטע סגור AB, ויש לנו נקודה מחוץ לקטע הסגור הזה. נניח, לצורך העניין עכשיו, שהנקודה היא מימין. אני צריך להוכיח שלנקודה הזאת היא קיימת סביבה, ככה שהיא לא תכיל שום נקודה מן הקטע הסגור. זאת אומרת שלא תיכנס לתוך הקטע הסגור. מבחינה גיאומטרית זה קל לראות את זה, כן? הנה, בואו ניצור לעצמנו שהיא סביבה. אופה, הנה סביבה, משהו סימטרי מימין ומשמאל. קטע פתוח שלא מתנגש עם הנקודה. איך הם רוצים בשאלה, תביא ככה באופן מדויק, תראה שיש אפסילון סביבה כזאת. אז מה אני צריך לדאוג? כשאני עשיתי את הסביבה הזאת גיאומטרית, רק נזהרתי מדבר אחד, שבגלל שהנקודה מימין לקטע, x0 היא מימין לקטע הסגור, שהסביבה השמאלית שלי, זאת אומרת החלק השמאלי של הסביבה, לא יתנגש עם הנקודה b. זאת אומרת, אני צריך לדאוג שהחלק הזה פה, כן? שהסביבה שלי תהיה יותר קטנה מהחלק הזה. אז אם אני רוצה לבחור את זה, אז בעצם בוא נראה מה האורך של הקטע הזה, מ-x0 עד b, המרחק בין שתי נקודות זה הימנית פחות השמאלית. x0 פחות b. אם אני רוצה להיות סופר זהיר, אז אני אקח את הקטע הזה חלקי 2, זה בטוח ייתן לי סביבה שלא מתנגשת. אז הנה, אם ניקח את אפסילון להיות x0 מינוס b חלקי 2, אז בטוח הבטחנו החלק השמאלי של הסביבה לא יתנגש עם הקטע הסגור, חלק הימני בטוח שלו, והנה לנו סביבה שלא מכילה שום נקודה מן הקטע הסגור. אבל זה כאשר הנקודה מימין. מה קורה אם הנקודה נמצאת משמאל הקטע הסגור? אותו דבר, אני צריך לדאוג, מבחינה גיאומטרית עוד פעם, זה פשוט. לקחת קטע פתוח שלא מתנגש, הנה קטע פתוח. הפעם אני צריך לדאוג שהחלק הימני של הסביבה לא ייכנס לי, ייפגש עם הנקודה A. אז איך אני אדאג לזה? מה המרחק בין A ל-X0? עוד פעם, נקודה ימנית פחות שמאלית, אז A פחות X0. אני צריך לדאוג שהסביבה, החלק הימני של הסביבה יהיה יותר קצר ממנה, אז עוד פעם אפשר לקחת את אפסילון להיות המרחק הזה חלקי 2. וזהו, זה לנקודה משמאל לנקודה A. אז אם מימין מצאנו, אם משמאל מצאנו, סך הכל הראינו בצורה פשוטה שקיימת אפסילון סביבה כזאת. זהו, סיימנו. בהצלחה.